אתה קולט שממש מול העיניים שלנו, במצרים, קמה דמוקרטיה מערבית חדשה? כן, כמובן. עם חופש ביטוי, בחירות חופשיות, עיתונות חופשית. אתה רואה אנשים עם אותו דבר בכל מקום, זה לא תרבות וחינוך וכל השטויות הגזעניות האלה. יש שם עכשיו שלטון צבאי. טוב, מה אתה רוצה, ערבים? ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא מסור פנים. התוכנית שלעולם לא מבזבזת זמן ומרץ על מידע לא בדוק, אנחנו מיד משדרים אותו. ונפתח מכמה ידיעות. שרת החוץ האמריקאית החליטה להבהיר את עמדתה לגבי האזור והסבירה, לא שינינו דבר. אנחנו בעד מובארק, נגד מובארק, בעד הפלסטינים וחד משמעית נגדם, כמו כן אנו מצדדים במלך ירדן, אבל מתנגדים לו בתוקף. ואנחנו נגד ביבי. מאמן קבוצת הכדורסל של ריאל מדריד, התורה מסינה, יצא נגד הביקורות שהוא סופג ואמר, אני כמו פלסטיני, זורקים עליי פצצות ואני נהנה. ראש החמאס, אסמאעיל הנייה, אמר בתגובה, אני כמו מאמן ריאל מדריד, שופכים עליי מיליונים, ואוהדים לא רואים תוצאות. הכנסת אישרה את חוק עזמי בשארה, המאפשר לשלול את הפנסיה מחבר כנסת החשוד בעבירה חמורה, אם לא התייצב לחקירה. במפלגת קדימה אמרו, אנו מצדדים בחוק החדש, עובדה שאצלנו אין אף חבר כנסת שלא התייצב לחקירה. חופר שמח מאותת לנו, חופר איפה אתה? ובכן רונית, אנחנו כאן ממתינים באצטדיון שעוד מעט ייכנס נוסע לפיד. מה, יש אולימפיאדה? לא, זה טקס הפרידה מגבי אשכנזי. כזה טקס? לא, ברור, ברור שזה מגוחר. הלפיד הוא רק ההתחלה. מיד אחרי זה יתחילו קטעי המחול ואת הלוליינים ישירו לסוף. כן, אין ספק שהוא היה רמטכ"ל ראוי ואין ספק שהוא עתיד להצטרף לצד פוליטי כלשהו שאנחנו עדיין לא יודעים מהו. ברור, זה הרי סוד. לנושא הבא, בעקבות המזרח התיכון כולו, גם ההפגנות החברתיות בישראל תופסות תאוצה. יוקר המחיה הוציא את הציבור מאדישותו, ערב טוב לבוני עדר. מה, כבר ערב? כל ההפגנות האלה גרמו לי לאבד את תחושת הזמן. ובכן, בוני נטל הגזרות של ביבי הוציא את כולם לרחוב כמו במצרים? מצרים זה פאר קרעננה לידינו. אין בית קפה, פייסבוק או מערכת עיתון בתל אביב שלא מדברים על המהפכה העממית הזאת. לדעתי, המשטרה בדרך עם זרנוקים. היינו מפגינים כבר מסתערים על ארמון ראש הממשלה. ההמון בהמוניו מתקדם לירושלים, ואנשים פה לא פוחדים מהצבא. איזה צבא? או, שלום אלחנן. אני מבינה שמהפכה לא מתאימה לך. אני לא, כלומר, זה לא נראה לי כמו... בונה, יש לך איזו אפשרות להעריך את מספר הזוהמים? עשרות אלפים? רונית, המספר זה לא העניין. אלפים, עשרות, ארבעה. מה שחשוב הוא שהוכחנו שגם פה בישראל יש המון מהפכני צעיר. אבל בשבוע שעבר באו 30 איש, חצי מהם צלמים. נו, וצלמים הם לא בני אדם? אלחנן, מהפכה זה לא כמות, אלא איכות. מה? וצריך להעריך את האמיצים שלא נרתעו מכל הדרך לירושלים. אז זהו, שהמון ואני עוד לא ממש הגענו לירושלים, אבל אנחנו בדרך. איפה? ליד הבימה. יש בעיה טכנית, קלה. אנחנו רגילים לנסוע בתל אביב על אופניים, ולא סיפרו לנו שירושלים זה בעלייה. ביבי הזה. בכוונה הוא שם את ירושלים בעלייה. בכלל, מי קובע הפגנה ב-10 בבוקר? מה עם קפה? נכון, הביבי הזה. תעלו על רכב 50 דקות על כביש מספר 1, ואתם בירושלים. מה, לירושלים יש כביש? זה משהו חדש, אה? עזוב, אתה לא מכיר את אלחנן, הוא בכוח ממציא מהפכות. המלצר? נראה לי ערבי. מאיפה אתה יודע? לא יודע, הוא נראה כזה. כאילו מה, יש לו קרניים? היינו באמת. היינו באמת. אבל זה גזעני מה שאתה אומר. סליחה, מה? מה זה נראה ערבי? אתה באמת יכול להבחין? מה? אולי הוא סתם מזרחי? לא, יש פה משהו קצת אחרת, לא יודע. נו, הכל בראש שלך, באמת. יש לו אף פה ואוזניים בדיוק כמו לך ולי. טוב, שלום. שלום. סליחה, תרצו להזמין משהו? במלאווי שבאפריקה יצא חוק האוסר לשחרר גזים בפומבי. בישראל הציעו להעביר חוק דומה, אולם הדבר נתקל בהתנגדות עזה של אנשי רוח. ראש ממשלת איטליה סילביו ברלוסקוני זומן לחקירה במשטרת רומא בעניין יחסיו עם נשים.
זאת לאחר שחמש צעירות בנות 20 עד 29 התלוננו שהוא לא קיים איתן יחסי מין. אנחנו מקבלים עוד איתות מחופר שמח, חופר, איפה אתה? אני עכשיו בפארק הירקון, כרגע עבר פה המטס, ועוד מעט יתחיל מופע צניחה חופשית. הצרכנים ייתנו ידיים באוויר וייצרו ביחד את הכתובת. איזה כתובת? מה איזה כתובת? תודה לך, גבי אשכנזי. ומתי היה זקוקים? זה בערב, כאשר הגיעו כל המכובדים. לפני שעה קלה הגיע גם גבי אשכנזי עצמו, ובהמשך הוא צפוי לקפוץ החוצה מתוך הביצה לכל תשועות הקהל. כזה אדם מקסים, חבל שהוא הולך, אבל מי יודע, אולי נראה אותו בפוליטיקה בקרוב. ייתכן, לא ברור לאיזה צד הוא ילך. בוודאי שלא יודעים, הוא איש צבא. בתוניס נערכה הפגנת תמיכה בהפיכה במצרים. כדי להדגיש את עמדתם בעד דמוקרטיה ורפורמות, כיתרו המונים את בית הכנסת בקריאות נגד היהודים. היו היה איש שסיפר לשומעים על מלאך שלקח אותו לטיול בעננים. אלוהים בעצמו שם אמר לו בלחישה שעליו להקים כעת דת חדשה. מכיוון שהסיפור נשמע כל כך נכון, הוא אסף עד מהרה אנשים בהמון. אך היו שם גם שבטי יהודים רואי עדר, שלא הצטרפו לצבאו, זה לא בסדר. אז כדרך עמו מקדם ועד המאה ה-21, מצאו סיבה לזעם בלתי נשלט. בקריאה, אללה הוא אכבר, ואלפי חיילים, יצא להעניש את אותם סוררים. ולאחר שנכנעו בפניהם כך הוסך, יפה, וחאת את כולכם כאן את וח. אך ברוב הבירות וללא חרון אף, רק לגברים. את הראש הוא ערף, על אנשים הוא ריחם, כי יותר פרקטי ונוח אותן ואת ילדיהן להעביר דת בכוח. כמובן שבזאת הגיבור לא סיים, ושחט שם עוד שבט שהעז להתקיים. לכן קוראים מאמיניו, חייבר יא יהוד, ג'ש מוחמד סייעוד, יהודי את חייבר תזכור, צבא מוחמד אליכם עוד יחזור. כך הם זימרו בספינות הסיוע, ובהפגנות במצרים ותוניס כידוע. נכון, זה לא קשור למה שקרה שם במקום, אך קשה לסרב לריח הפוגרום. אם אינך מוסלמי, זה נקרא הסתה לרצח, אבל שם זה בסדר. רק שחרור של קצת מתח. אז נא יזהרו בכבודו של אותו איש, כי מי שמאמין בו, גם הוא אדם רגיש. קריקטורות וקריאות הן אלבון וגזענות, אבל חייבר יא יהוד זה עניין של תרבות. כי על פי מורשתם וזו זכותם כראוי, לשחוט עם אחר זה צורה של בילוי. אז היה תרבותי, תיכנע ותברח במהירות, או בשפתנו היום, גני סובלנות. ואולי פעם איזה מנהיג טיפש, חסר היגיון ועיקש, יגיד, חייבר אתה אומר, גם הסבלנות שלי מתחילה להיגמר. בינתיים יצעקו, זה עושה להם נעים, הרי מאז מתי כבר הם ניצחו יהודים? כן, חופר, איפה אתה עכשיו? רונית, זה פשוט מדהים. כבר שעתיים שהקהל פה לא מפסיק לרקוד ולשיר. דגלים בכל מקום, סוסים פרוסים מסביב, רימוני אשן בכל הצבעים, ועכשיו אני רואה שהם מרימים אותו על הכתפיים. אולי מספיק כבר, השתגעתם לגמרי. מה רימוני אשן וסוסים? מה כתפיים? הוא רק רמטכ"ל. הרמטכ"ל, אבל זה בן סער. בן סער? מה הוא קשור? אני במשחק של הפועל תל אביב. באמת, אלחנן. חופר, לאן אתה ממשיך מכאן? ללונדון. יש מופע פרידה עולמי של האבנים המתגלגלות, אומרים שיבואו מיליונים. מה, זהו? נפרדים מהאבנים המתגלגלות? לא, לא, זה מופע פרידה לכבוד גבי אשכנזי. איזה בן אדם, אה? איפה ישנם עוד אנשים? נסיים בידיעה משמחת. בעקבות פרשת ההצעה המגונה של יורם זק, האח הגדול, לאחת המשתתפות, התקבלה סופית ההוכחה של האח הגדול יש אח עוד יותר גדול. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא מסו, פנים. עיתונות אמיצה. עיתונות אמיצה.
ובהמשך הוא צפוי לקפוץ החוצה מתוך הביצה לכל תשואות הקהל. אני לא אוכל לעשות את זה. זה בערב. רגע.